פרשת השבוע האחרונה ראינו שאברהם אבינו מצווה את אליעזר עבדו זקן ביתו המושל בכל אשר לו שים לידך תחת ירחי והשביעך בהשם אלוקי השם אלוקי אז שלא תיקח אישה לבדים בנות הכנעני אליעזר יוצא לשליחות לבנות את בית ישראל זה לא משימה קלה, משימה גדולה מאוד הוא מתפלל על זה. והוא אומר, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תראה ריבונו של עולם, אני עושה איתך תנאי. הנערה אשר אומר לעתיד נקדך, ואתה אומר שתגיד וגם לגמליך, עכשיו היא האישה אשר הוכיח השם לבן אדוני. קודם כל, יש לנו בחזל, ידוע, שחזל אומרים שהיו כמה אנשים ששאלו שלא כהוגן, שזה היה לעזר עבד אברהם, זה היה יפתח הגלעדי, וזה היה שאול המלך. הם שאלו שלא כהוגן, לשתיים ענו כהוגן, ולאחד ענו שלא כהוגן. מי זה שאל שלא כהוגן? אליעזר עבד אברהם? הוא מבקש משאלה שלא כהוגן. מה הוא אומר? האישה, והיה האישה שאומר אליה, אז הוא אומר, אולי תהיה נכה, אולי תהיה בלי עין, בלי רגל. מה אתה עושה? אבל מהשמיים עלו לו כהוגן, הביאו לו את רבקה. שאול גם אמר שלא כהוגן. הוא אמר, מי שיכה את הפלישתי, הוא ייתן לו את הבת שלו. מה אתה, אולי יבוא איזה אחד, מחלוע אחד, אני יודע מי יבוא. זה יהיה החתן של המלך. בא לצאו לו כהוגן, בא דוד המלך, או-הו, איזה כהוגן. על יפתח הגלעדי, שאל שלא כהוגן, והשיבו לו שלא כהוגן. מה הוא עשה? הוא אמר, אני יוצא למלחמה וידבר, יפתח את דבריו בפני השם במצפה. אם אתה תעשה לי ואני אצליח במלחמה, מי שיצא מדלתי ביתי, אני אקריב אותו לשם. הוא בא מהמלחמה, מי יוצאת לקראתו? הבת שלו. ענו לו שלא כהוגן. ענו לו שלא כהוגן. באמת, כולם שואלים, למה לא ענו שלא כהוגן? אז שם, אצל יפתח, זה היה משהו קצת יותר בעייתי. כי הוא אמר אשר יצא מדלתי ביתי, והגמרא אומרת, אולי יצא איזה כלב בר מינן, או... מה תקריב? את זה תקריב? על כל פנים, השאלה הייתה קשה. צורת השאלה הייתה קשה. אבל, בואו נעזוב את השאלה, איך היא הייתה קשה. בואו נשאל שאלה אחרת. מי אמר לאליעזר לעשות את התנאי הזה? הגמיני נא... בסדר, מי אמר לך שאם עכשיו היא תעשה לך ותביא לך באמת אישה טובה לך, לפי מה אתה קובע את זה? מי אמר לך שזה התנאי שאתה צריך לעשות? אולי משהו אחר. אלא רבותיי, תדעו לכם יסוד גדול. ביתו של אברהם אבינו היה מושתת על חסד. זה היה הבית. ארבע פתחים, אכילה, שתייה, לוויה. אין אדם שהיה מגיע לביתו של אברהם אבינו, או קרוב לביתו של אברהם אבינו, ואולי היה נהנה מהבית הזה, אין דבר כזה. אברהם אבינו איש החסד, כל כולו חסד. דרך החסד הוא הביא אנשים תחת כנפי השכינה. אדם שמושלם בחסד, זה אדם שקרוב לקדוש ברוך הוא. כי אמרתי, עולם חסד ייבנה. גם עולמו של האדם, כשיש בו חסד, האדם הזה ייבנה. כי חסד, מה זה חסד? מה זה חסיד? מה ההבדל בין חסיד לצדיק? חסיד זה לפנים משורת הדין. חסד זה אני עושה משהו שגם אני לא חייב. זה חסד. אני מסוגל לעשות, אני מסוגל לתת, גם שאני לא חייב. זאת אומרת, רבותיי, זה אדם שמסוגל להתגבר על עצמו. להתגבר על התוואים שלו. למה שאני אעשה את זה? מה, אני חייב לו? למה, מה קרה? מה פתאום? שאני חייב, אני עושה. אני לא חייב, אני לא פרייר. המילה פרייר נתפסה בציבור לצערנו בצורה נוראה. ומי שלא יודע, כבר אמרתי את זה הרבה משורים, שפרייר, זה לא מילה בעברית. אין בעברית את המילה פרייר, זה רק בגרמנית פרייר. אין בעברית מילה פרייר. מה זה פרייר? כל חסד שאני אעשה, תגיד פרייר. אתה עוזר להוא? מה, הוא משלם לך? לא, פרייר. ההוא נתקע עם האוטו, דודרף לו את האוטו, היום כבר אין לדחוף מכוניות כבר, זה כולם אוטומטיים, פרייר. ההוא נתקע, רוצה תעזור לו להחליף גלגל, פרייר. ההוא בא, אומר לך, תן לי את הדקה, תתן לו כסף, עבדת על זה, מה אתה נותן לו? פרייר.
קיצור, גמרנו את כל התורה עם המילה הזאת. פרייר? מה זה פרייר? חסד. הקדוש ברוך הוא עושה חסד עם כל הבריאות. הקדוש ברוך הוא נותן לאנשים שלא מגיע כלום, חיים, בריאות, נחת, הצלחה, מה לא? רב חסד, רב חסד. ורב חסד. מה זה? אליעזר מבין שהבסיס לכל היהדות זה חסד. הבסיס לכל המידות הטובות זה חסד. חז"ל אומרים, תשמעו מימרה של חז"ל. קלה שעיניה יפות, כל גופה אינו צריך בדיקה. שמעתם? מה זה? אני אחד יש לה עיניים כחולות, לא צריך לבדוק. פתאום אתה מסתכל, אתה רואה, יש לה גיבנת, אז מה יש לה עיניים כחולות? זה הפשט בחז"ל, עיניה יפות. קלה שעיניה יפות, לא צריכה בדיקה, אולי היא מגיבנת, אולי יש לה חטוטרת, אולי יש לה, אני יודע, הרגליים עקומות. מה זה כל גופה אינו צריך בדיקה? אלא הסבירו נפלא שעיני היפות יש לה עין טובה, היא מסוגלת לתת, היא מסוגלת להשפיע, היא מסוגלת לעשות חסד. זה קלה שעיני היפות, כל גופה אינו צריך בדיקה, הכל בסדר. אתה יודע שכבר מכאן והלאה, עם חסד כבר רצים קדימה. אני עזר רב אברהם לא בודק בכלום. ויותר מזה, למה אני עזר בכלל בדק את רבקה? אחרי שהוא אמר את התנאי, הוא הלך. בסדר. הוא מחכה, ופתאום הוא רואה באמת, מי שמגיע זה, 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 זה רבקה. ומה הוא עושה? כתוב בחז"ל, שכשהגיע המים עלו לקראתה. אם אתה רואה עכשיו כזה צדיק שהמים עולים לקראתו כדי שהוא לא יתאמץ להתכופף, מה אתה עושה? הנה, זה היא! מי צריך לבדוק? זה בבא סאלי זאתי. היא באה, המים עולים לקראתה, מה יותר גדול מזה? תגיד לי. והוא עדיין בודק. אתם יודעים למה? אליעזר לא מתרגש ממופתים. מי שמבין יודע שמידות זה מעל הכל. מעל מופתים. אדם יכול לעשות מופתים ולא יודע מה, אבל תכלס, הוא לא. הוא לא. הוא לא שם. אדרבה, בחז"ל אנחנו מוצאים כמה מקומות שכשהם ראו מישהו שנעשו לו מופתים, הם בדקו אחריו לראות מי הוא. שהוא לא חס ושלום מהסדרה האחרה. מי עזר לא נפעל מזה שאולה מה אני קראתי? לא, לא. עד שהוא לא רואה שהתנאי שלו יתקיים במלואו. ורבקה יש לה 700 טענות למה לומר לא. אני בת 3. אותה ילדה בת 3. ועומד ממולה אחד, אליעזר, זה מקנען. זה כמו שחקני כדורסל. ענק. זה קושי. תראה איזה גבוה אתה, תראה. אתה נותן לי ילדה קטנה להשקצת לך לשתות, למה אתה נכה? ותשקיע לי גם את הגמלים. תכתוב לי פה, אני יודע מה, תכתוב לי פה איזה פיליפינית ואני אעשה לך הכל. מה אתה, מה אני פיירת שלך? מה? איך תעבוד בעצמך ותבעוד? הוא בא עם עבדים, יש לו עבדים, והוא משתמש בה. היה לה את כל התירוצים בעולם לא לעשות. אבל לא חיפשה תירוצים לא לעשות. היא שמחה לעשות. אדרבה, היא שמחה לעשות. כי הבינה מה מעלה של חסד. זאת מתאימה לבית של אברהם אבינו. ביתו של אברהם אבינו מבוסס ומושתת על חסד. רש"י אומר שם בפרשת וירא אליו השם אלוני ממרא, רש"י אומר שם, ויתן אל הנער וימהר לעשות אותו לזרזו ולחנכו במצוות הכנסת אורחים. זאת אומרת, אברהם כל הבית שלו מושתת על המציאות הזאת. אתה צריך ללמוד לצאת. אתה צריך ללמוד להשפיע. אתה צריך להיזהר מלהיות אגואיסט. אתה צריך לראות גם משהו שהוא מחוץ אליך, לא רק את עצמך, אלא משהו מחוץ אליך. אני אספר לכם עוד פעם את הסיפור הזה, כי הוא מאוד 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 ממחיש. אני כל פעם שמספר אותו אני מתרגש. כי הוא אמיתי. היה פעם איזה רב אחד, אני לא אאריך בו, אני אקצר בו. היה הולך מעיר לעיר. אני הגיע לאיזה עיר ונתקע שם, היה חייב ללון שם. אז הוא שאל, איפה אפשר לישון פה? אמרו לו, תשמע, יש פה איזה יהודי נדיב, שהוא... חלק מהבית שלו הקצה לאורחים שהם נתקעים, שיכולים לישון ולאכול. אמנם אין לו הרבה, אבל מה שיש לו מתחלק עם כולם. הרב התפעל מאוד, הגיע לשם, איך קיבלו אותו? והוא רואה שהבן אדם, לא, הוא חי מהיד לפה, אבל עם מה שיש לו מתחלק עם כולם. ובאיזה סבר פנים, בוב ונתן לו מיטה, ושם לו ספר נטילת ידיים, והכין לו תה, וארוחת ערב. מה זה, פילי פלאות, ובאיזה מאור פנים. וואו, הרב ממש התפעל.
אחרי שהרב ככה אכל אצלו ולן שם וקם בבוקר והעביר שם את היום, אמר לו, תשמע, אני צריך ללכת. אבל אני מאוד התפעלתי ממך. תשמע, אתה אשריך. עם מה שיש לך, אתה מתחלק עם אחרים, זה לא שאתה איזה עשיר. תשמע, אתה בן אדם ענק. אני רוצה לעשות איתך משהו. אמר לו, מה? אבל יש לי את המטבע הזאת, זה מטבע ברוכה. אני נותן לך אותה, ומהרגע הזה והלאה אתה תלך ותהיה עשיר. אם אתה כל כך עושה חסד, תהיה עשיר, תעזור לכולם. תעזור לכולם. ואני מבקש ממך, תמשיך לדאוג לעניים. אומר לרב, קל וחומר, לא? אם היום שאין לי, אני דואג להם. מחר, אני אתן להם פה שתי קנטריקות על מגש מעץ של אל גאוצ'ו. מה אתה מדבר? לשונות בחרדל? מה זה, זה, זה? מיטות, על מיטות זהב וכסף. אני אתן להם פה. היה לא בסדר. ימים עברו, שנים חלפו, והרב שלנו מחליט לעשות, עושה סיבוב, הוא הגיע לאותו עיר, אומר, אוי, פה היה הוא, אותו אחד שעזר, ובירחתי אותו, בוא, בוא, בוא נראה מה קורה, הוא שואל, איפה? איפה מוישה? מוישה. אתה מדבר על הגביר, מוישה. יש לנו פה עסקים עם גבירים. הוא לא גר פה, פה זה שכונת הארגזים, זה שכונה פה של, אתה יודע, מעברה. הוא גר איפה העשירים. שם הוא גר בהרצלי הפיתוח, בסביון. כנס שם. הלך, רואה בית, טבח שמו לעד, כמו מגדל בבל. כמה קומות, ואיזה חצר, ואיזה מתשעות, ואיזה מזרקות, וטוקים בחוץ, וקופים. ואת תשאל מה אין שם, גן עדן עלי אדמות. הרב רוצה להיכנס? אין להיכנס. שני זקיפים עומדים בחוץ? מי אתה? מה אתה רוצה? מה זה מעניין? אתה רוצה להיכנס. פה לא נכנסים. פה זה בית של העשיר, ככה נכנסים. אדוני, זמנת תור? מה? תור! אמר להם, ומה עם העניים? עניים? פה לא נכנסים. מה? אני לא מאמין, אולי זה מישהו אחר. אמר לו, לך תגיד לבעל הבית, שרב פלוני פה רוצה לפגוש אותו. וזה הלך, חזר. הרב! תיכנס! בכבוד! זוזו! העלה אותו פנימה. הרב הולך בבית ואומר, תבח שמו לעד, איזה בית יפה. חמסה עליך. מדהים, איזה נברשות, איזה רצפת בהד ושש ודר וסוחרת. תשמע, ברוך השם, ותגדלי ותרבי ותבואי בעדי עדיין. אשריך! ויגדל האיש ויפרוץ לרוב, וילך האיש הלוך וגדל עד כי גדל מאוד. תשמע, אתה עשיר! וואו, אני ממש שמח בשבילך, אומר לו הרב. תבח שמו לעד. הרב שחק את המשחק עד הסוף. והרב פונה לפה ורואה את המרפסת הזאת, ואת הזה הזה, ואת ההוא. פה יש לו פטיו, ופה יש לו מטיו, וכל מה. הרב מסתובב איתו בבית, אומר הרב, ארוחת צהריים, אומר לו, רגע, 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 ארוחה, רגע. הרב מגיע למרפסת, איזה מרפסת שמש, איזה חצר רואים מהמרפסת, אין דברים כאלה, דונמים. עצי פרי ופרחים, ציפור גן עדן, ציפור גיהנום, אל תשאל מה אין לו שם, איזה עצים, איזה פרחים, פעילי פלאות. אחרי שהרב מגיע למרפסת ומסתכל, אתם יודעים, בין המרפסת לסלון הייתה דלת עם זכוכית. אז הרב ככה סוגר את הדלת, אומר, וואי, אני רואה אותך. אומר לו, בטח שאתה רואה אותי, הרב, זה זכוכית. איזה יופי. אתה אומר. אומר לו, ואתה רואה אותי? הוא אומר לו, כן. בטח שאני רואה אותך, אתה רואה אותי, אני רואה אותך, כן. אומר לו, הרב, אתה יכול רק רגע להביא לך חתיכת נייר כסף? נייר כסף. אולי הדתיים האלה עוד לא באים, כבר מכינים נייר כסף לקחת אוכל הביתה? מה נהיה? מה נייר כסף? הרב בקש, מה יגידו? למה? מביא לו. הלך, פתח את הגליל, יש לו שיניים כאלה, קשתח אותו מרובע יפה. לא בבקשה הרב. אמר לו הרב, ייכנס כבודו לסלון. אני עושה את הילד, אני עושה. סוגר את הדלת, אמר לו, אתה רואה אותי? אמרתי, הרב, בטח אני רואה, זה זכוכית, אני רואה אותך, אתה רואה אותי. לקח הרב את הנייר כסף, שם על הזכוכית, ואמר לו, עכשיו תסתכל, אתה רואה אותי? הוא אומר לו, לא. הוא אומר לו, אז מי אתה רואה? הוא אומר לו, אני רואה מראה, אני רואה את עצמי.
הרב הוריד את הנייר כסף, קיפל אותו וזרק. פתח את הדלת, אמר לו, תקשיב טוב. כל עוד לא היה לך כסף, ראית את השני. שמו לך כסף, ראית רק את עצמך. אני בירכתי אותך כדי שתצליח ותעשה יותר חסד. מה נהיה? כשלא היה לך, מה אמרת לי אז? קל וחומר. ומה כשאין לי, אני נותן, שיהיה לי, ואבו אבו אבו יתן. לא... שמת למטה שני מלאכי חבלה, שומרים, לא מרשים להיכנס, אפילו אני בתוריו הייתי צריך להכיר אותך, הקשרים כדי... הלו, מה קרה לך? אני רוצה בבקשה את המטבע שלי חזרה, כדי שתלך ותדרדר חזרה לאיפה שהיית, אולי שם תעזור לאחרים. וואה, הוא התחיל לבכות, כבוד הרב, כמה אתה צודק. אני, המצפון שלי מייסר אותי על זה, ואני לא יודע מה נהיה לי, נהיה לי רוע. אני רואה רק כסף, אני לא יודע מה לעשות. הרב, אני מבטיח לך, תתן לי צ'אנס, אני מבטיח לך, זה לא יקרה יותר. אני היום פותח פה בית לעניים, ויהיה להם שם אוכל, ויהיה להם הכל עליי. אבל אתה מבטיח לי, אמרו כן. טוב, ברגע זה את קודם מעיף את כל שתי השורים האלה, אתם עושים מודעות בכל העיר, שהבית שלך פתוח, יהיו עניים בני ביתך. הרב, וכך היה. כשאין כסף, אפשר לראות מישהו אחר. לפעמים אנשים חושבים, והוא צדק, בצדק הוא חשב, שיש הרבה חושבים, אם אני ארוויח מיליונים, אני מסדר את כולם. אתה תסדר את כולם, אתה צודק. אתה תסדר אותם. אתה תעבוד על כולם. אנשים בולבלים לא מבינים שניסיון העושר הוא לא פשוט. ניסיון העושר הוא לא פשוט. שלמה המלך אומר, עושר, אומר לקדוש ברוך הוא, עושר ורש, אל תיתן לי. אתה יעקב, מה לא ייתן לי? לא עושר ולא עוני. למה? אומר, פן אסבע, וכיחשתי ואמרתי, מי השם? אסבע, וישמן ויבעד. זה אני, כוחי ועוד שבידי. ופן יברש, וגנבתי. אז תעשה לי טובה, אמצעי. רבותיי, יש מדומיינים וחושבים שאושר זה לא ניסיון. אושר זה ניסיון. אומר רבה, מסילת ישרים. האושר מצד אחד, כך שהמלחמה היא פנים ואחור. האושר מצד אחד, והעוני מצד שני. אברהם אבינו היה עשיר גדול. והשם ברך את אברהם בכל. אותה אברהם אבינו היה עשיר, והיה לו צאן, הוא בקר, הוא בקנה, הכל היה לו. עשיר גדול מאוד היה. אבל... את כל הכסף הוא נתן לעבדו זקן ביתו, הוא היה מושל בכל אשר לו, לא מעניין אותו בכלל. כל הכסף היה בשביל לעזור לאחרים, להציל אחרים, להכיל אחרים, לתת לאחרים מקום ללון, זה היה חייו של אברהם אבינו. הוא הפעם לא ניחס לעצמו כסף, הוא הפעם לא רדף אחרי כסף, אם איכות ועצרוך נע, לא אקח מכל אשר לך ולא תאמר אנוכי השארתי את אברהם. לא רוצה כלום. הוא יודע בוודאות, שמי שמאכיל אותו ומשקיע אותו ונותן לו זה הבורא יתברך. והוא לא דואג בכלל. והוא עשיר גדול. הוא מסוגל לתת ממה שיש לו לאחרים. הוא מסוגל לראות גם את האחר, גם את החסר. אתם יודעים, ראיתי? איפה ראיתי את זה? וואו. ראיתי את זה. בן איש חי? כן, בן איש חי. בן איש חי עליו השלום כותב, שמי ששמן, מי ששבע, לא מבין רעב. ככה זה. רעב? איך היא רעב? איך יכול להיות רעב? מה, הוא לא יודע, הוא אין לו אוכל. הוא לא מבין. אומר הבן איש חי, היה פעם איזה אדם אחד, עשיר, יושב בבית, מדושן עונג, מבלע, לא ישיב ידו, יבלע. אוכל אוכל, בשר, אוכל עופות, אוכל אורז, אוכל קוסקוס, אוכל זכנבוד, אוכל הכל. אוכל עוגות קינמון, אוכל שותה תה כזה, ותה הודי, ותה אינדיאני, ותה זה, ונס קפה מגורען, ונס קפה על הניסים ועל הנפלאות. בקיצור, הוא חי טוב. אז דפק לו עני בדלת, אז הוא אומר לו, אדוני. מה אדוני, מה אתה רוצה? אוכל. פה אין אוכל. מה אוכל? מה אין לך אוכל? תראה איזה שמן אתה. הוא רואה אותו שמן. הוא אומר, אתה שמן. אומר לו, השמן, שמע, אני לא שמן, אני רזה, אתה רזה, תראה איזה בטטה אתה, תראה איזה בטן. הוא אומר לו, בוא תיגע. הוא לוחץ על הבטן, הוא רואה הכל אוויר. יש אנשים שבר מנהן מרוב רעב,
מתנפחים. כמו אתה רואה? זה ריק. לפעמים מבט אדם מבין, הוא שמן. מה הוא שמן? הוא שמן מהאוויר. כשאנשים מנופחים, הם מנופחים באוויר. תכלס בפנים הוא ריק. איך אני יכול לדעת, לעזור, לתת, להבין שחסד עושה לי. חז"ל אומרים, גדול מה שעושה העני עם העשיר, יותר מה שעושה העשיר עם העני. הוא נתן לך להיות דומה לבורא. מה אתה נתת לו? משהו שלא שלך? זה לא שלך, תן לו משלו שאתה ושלך שלו, זה לא שלך. רק מה? אתה מנחס את זה לעצמך וחושב את זה שלך. רבקה אמנו, אפילו שגדלה בבית של רשעים כאלה גדולים, אפילו שגדלה בבית של עבודה זרה, ואנוכי פיניתי הבית, אומר רש"י, מעבודה זרה. אבל תסתכלו, איפה המוח של המונח? היא דבוקה בבורא, היא דבוקה בקדושה, איך... וואו! מה מחזיק אותה? חסד. מי שדבוק בחסד, תדעו לכם, הוא דבוק בבורא. חסד חפצתי ולא זבח. גדול החסד יותר מן הקורבנות. עד שכדי כך שחזל אומרים שרבי יוחנן, מי זה היה שם רבי יהושע ורבי עקיבא? כמדומני, היו הולכים בדרך ליד בית המקדש, והוא היה נאנח, בית המקדש, אז אמר לו, מה אתה נאנח? נכון שבית המקדש הלך. אבל הקדוש ברוך הוא השאיר לנו משהו יותר גדול מהקורבנות. אמר לו, מה זה? אמר לו, זה החסד, שנאמר חסד חפצתי ולא זבח. חסד, זבח זה אתה מביא קורבן לשם. חסד זה גם סוג של זבח אבל הרבה יותר גדול, אתה מקריב מעצמך, אדם כי יקריב מכם קורבן השם, אתה מסוגל להוציא, להתחלק עם מה שיש לך עם מישהו אחר. וואו, זה כוח אדיר, זה באמת משהו אצילי שאדם מסוגל, אתם יודעים, אחד ההנאות הכי גדולות בעולם שיכולות להימצא זה אדם שעזר למישהו ואחרי שהוא עזר לו, ההרגשה היא עליונה שאתה רואה שהוא באמת וואו, החיית המשפחה, החיית איזה בן אדם. זה אי אפשר לתאר את זה. ההרגשה של אברהם אבינו בזה שהוא היה רואה את זה, ומכיר את הקדוש ברוך הוא, זה כבר חי בלי פסלים ובלי שטויות. המוח שלו התנקה, וזה, הנה עוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד. אב המון גויים, זה הבנים שלו. כל המלמד בין חברו תורה כאילו ילדו. כל המלמד בין חברו תורה כאילו ילדו. אברהם אבינו מרגיש אבא. נותן. חסד? יש לו כוח שלא נתפס. חסד יש לו כוח שלא נתפס. חסד הופך את האדם להצילי ולקרוב לבורא, כי הוא נהיה דומה למי שהמעווה העולם. הוא מתדמה לקונו. מה הוא רחום הפתה רחום? מה הוא חנון הפתה? מה יש יותר חנון ורחום מבעל חסד? תגידו לי את זה. מה הוא גומל חסדים? הפתה גמול חסדים. זה הכל תלוי, זה תוך המילה הזאת, חסד. על שלושה דברים הלומד, על תורה, על עבודה ועל גמילות חסדים. זה עמוד שהעולם נשען עליו. זה עמוד שהעולם עצמו, כל העולם כולו נשען ועומד עליו. אם אין חסד בעולם, אין עולם. המציאות של חסד זה מציאות כזאת שהיא מסוגלת לקחת מציאות של שני אנשים אפילו שונאים, אבל אני מסוגל להתגבר על עצמי ולעזור לו. זה חסד מעולה. הגמרא מספרת, חז"ל מסופר שם, שהיה איזה אחד שהוא עזר לגרושה שלו ושלח לה כסף, כי היא הייתה בעוני. ואחד האמוראים אמר, זה מעשה אצילי מעין דוגמתו. והאיש הזה יש לו זכויות נוראות בשמיים. כי לעשות חסד עם מישהו שאני אתחבר והכל טוב, זה בסדר. לתת חסד גם לאחד שהוא... תשמע, לא בדיוק. מה אתה עושה את החסד? בגלל שהוא חבר שלך? בגלל שזה מישהו קרוב אליך? אתה דואג רק לאנשים שקרובים אליך? אז אתה לא דומה לבורא בכלל. משום דמיון. אתה עושה את זה בשביל להרגיע את ה... בסדר, בשביל לתפוס קשרים, להראות את עצמך שאתה בחור טוב. אבל ללכת ולעשות חסד גם עם מישהו שהוא... איך כתוב שם? כתוב שם, ושילחו מנות לאין נכון לו.
הגמרא מסכת בצה למדה מזה דינים, לא נכון לו מישהו לא עשה עירוב תבשילין. אבל למדו מזה לא נכון לו מישהו שהוא לא מכוון איתך, מישהו לא נכון איתך. תעשה איתו חסד. מסוגל לתת לאחד ש... שמע, זה רחוק מ... מלהיות חבר שלי. זה בדיוק ההפך, הוא עשה לי הרבה צרות. הוא מסוגל לתת לו. וזה מה שאמרנו גם בזמנו על פורים, שעיקר המצווה במתנות לאביונים זה הקרבה והאחווה, זה דווקא לעשות עם אלה שלא בדיוק הסתדרת את המשלח, לא משלח מנות כדי לגרום לאחווה ורעות. דבר גדול ועצום. זו רבקה. ורבקה רבותיי שיצחק אבינו מביא אותה אל האוהל, מה כתוב שם? ויביאה האוהל השרה עמו, מה רש"י אומר? ויביאה האוהל והנה היא שרה עמו. מה זאת אומרת? פתאום היא נהפכה לשרה? לא. שכששרה הייתה חיה, שרה עמנו עליה השלום, שהייתה חיה היה נר דלוק משבת לשבת, והייתה ברכה מצויה בישה, והיה ענן קשור על אוהל, כשהיא נפטרה זה נעלם. איך שנכנסה רבקה, כל השלושה ברכות האלה חסרו. פשש, כמו שרה, הנה היא, מה זה? טאנץ! מאיפה כל זה בא? חסד. היא גדלה בית של עבודה זרה. יש מידות, יש ממי לדבר. יש מידות, יש ממי לדבר. מפה כבר הקרש קפיצה הוא ענק להגיע לכל המקומות. כל הצרות מתחילות רבותיי ממידות עקומות. ממידות עקושות. מנקמה, מנתירה, משנאה, מקנאה, מתאווה, מכבוד. זה מידות עקומות שהובילו את האדם לכל הדברים הנוראים. חסד זה אחד שמתגבר על כל מה שיש בו. הוא מסוגל להעביר על כל דבר. הבורא התברך, אתם חושבים על זה, הבורא התברך חסד, הוא גומל חסד, זן את העולם כולו וטובו בחן וחסד. הוא עושה חסד עם כל הבריאות. הטוב הוא מטיב. חז"ל אומרים על זה טוב הוא מטיב. טוב לטובים, הוא מטיב אף לרעים. אני אומר לכם, אני חושב על זה, ואני אני, אני, אני משתגע. מלאכים קוראים לקדוש ברוך הוא מלך עלוב. אני משתגע. בן אדם פה עומד למטה, מחרף ומגדף את הקדוש ברוך הוא, נותן לו להמשיך לנשום. הוא נותן לו אוכל, הוא נותן לו פרנסה, הוא נותן לו ילדים. אתה נותן לו, אני הייתי מוריד לו לום לתוך המוח, באותו רגע. מה אתה מחזיק אותו שנייה? טיטוס עומד ומחרף כלפי מעלה, תעשה אותו משותק באותו רגע. הקדוש ברוך הוא עליו נאמר, מי כמוך באילים השם, באילמים השם, שומע חירופך ושותק. פילי פלאות. חסד! מסוגל להעביר, מסוגל למחול. הוא לא חייב לאף אחד כלום. הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. אין יאמר לו מה תעשה ואין יאמר לו מה תפעל, כי הכל מעשה ידיו. אבל הוא כל כולו טוב. יש אנשים רואים את הקדוש ברוך הוא בתור משהו מאיים, מטורפים. תראו כמה טוב השם, כמה רחמן השם, כמה חסיד השם. צדיק אדוני בכל דרכה וחסיד בכל! לא כתוב רוב. זה 100%, כל מעשה. לא רוב מעשה. אם אני אגיד לכם מה זה, הבן אדם הזה, רוב המעשים שלו זה חסד? מה זה, ענק שבענקים? כל מעשה. הכל חסד. חסד אל כל היום. ככה כתוב בפסוק. חסד, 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 חסד. חסד ועוד פעם חסד. הבוקר מתחיל בחסד, והיום נגמר בחסד. הבוקר התחיל בחסד, מודה אני לפניך המלך חי וקיים שחזרת בנשמתי. חסד אל, החזיר לך את הנשמה. ו... נגמר בחסד. כשאתה הולך בלילה למיטה, אתה עולה לישון, אז אתה זוכה להירדם ולהחליף כוחות, והשם לוקח ממך את הנשמה כשהיא עייפה, ומחזיר לך אותה כשהיא רגועה. אומר המדרש, חדשים לבקרים רבה אמונתך. אז איזה יופי. הכל חסד, חסד אינסופי. כל מה שיוצא מהבית חוזר הבית בריא זה חסד. חסד אינסופי. אתם לא מבינים כמה נעשים עם אדם כל צעד שהוא עושה. שהוא לא נופל, שהוא לא מועד, שהוא לא שובר, שהוא לא... אתם יודעים איזה דברים, אתם שומעים כל רגע בר מינן את האמבולנסים, אתם יודעים איזה מקרים, השם יצילם. חסד אל כל היום. מה אדם מבין? אז אם השם עושה איתנו כל כך הרבה חסדים, הגומל חסדים טובים לעמו ישראל, מה אנחנו צריכים לעשות? וזו הייתה מידתו של אברהם אבינו, זו המידה שמובילה את העולם אל השלמות. שלושת העמודים שלנו זה אברהם, יצחק ויעקב. יעקב אבינו זה עמוד התורה, ואברהם אבינו זה החסד. השלושה דברים העולם עד על הדין, על האמת ועל השלום. דין זה יצחק.
אמת שתיתן אמת ליעקב, זה התורה. והשלום זה יעקב אבינו, זה החסד. חסד מביא שלום. אלה שלושה עמודים שהם בסיס איתן שמחזיק את כל העולם כולו. ולא סתם זה התחיל מאברהם אבינו. כי תחילת העולם, תחילת כל המערך של כדי להגיע אל השלמות, חייב להתחיל מחסד. מידות. זה מה שנקרא דרך ארץ, קדמה לתורה. לפני שמביאים את יעקב אבינו שאיש התורה, מתחילים מהחסד. מתחילים מהחסד. וזה מה שאמר, כמדומני זה הבעל שם טוב הביא את זה. שאיך זה יכול להיות שלתורה אין הקדמה? כל ספר תראה שהקדמה לספר. כל ספר תראה הקדמה. אין ספר בלי הקדמה. איך יכול להיות שלספר התורה אין הקדמה? אומר הבעל שם טוב, כן יש הקדמה. מה? דרך ארץ קדמה לתורה. הקדמה של התורה זה דרך ארץ. זה הקדמה. מה זה דרך ארץ? דרך ארץ פירושו של דבר שאני מתבונן על השני כמוני. ואתה לרעך כמוך. כמו שאני רוצה שיעשו איתי, אני צריך לרצות לעשות עם אחרים. כמו שאני תחפץ שינהגו איתי, אני צריך לנהוג עם האחר. מה שלא הייתי רוצה שיעשו לי, מנדסה נלך לחביר אחלה דאבין, את זה גם אני לא אעשה. וכן על זה הדרך. וזה בניין שלם. זה בניין שלם. השלמות של בית זה חסד. איש ואישה שזכו שכינה ביניהם, איך השכינה באה? כתוצאה ממה? עם מעשים של נתינה, עם מעשים של חסד. אבל אם חס ושלום לא, אז אש אוכלתם, לא יוד ולא הו, ונהיה שם אש. חסד, נתינה, ויתור. וויתור מתבטא בהמון המון דברים. וזה הכוח שלנו. ואת הכוח הזה לוקחים רק מתורה. כי שם נמצא החסד האמיתי. אמרתי לכם, הגמרא אומרת, חז"ל אומרים חסד לאומים חטאת, כל חסד שעושים הגויים חטאו להם. למה? כל חסד דאבדין לגרמה יהודי אבדין. כל חסד שהם עושים, זה רק בציפייה למה אני מקבל. זה יד לוחצת יד. אני נותן כדי לקבל. אין שם לתת בשביל לתת. אין שם קטע של מה שנקרא מתן בסתר. הוא רוצה להתפרסם, הוא רוצה שיראו, הוא רוצה חסד. חסד, על מנת חסד. והגמרא במסכת סוכה מביאה אומרת, אין צדקה משתלמת אלא לפי חסד שבא. מה זה צדקה משתלמת לפי חסד שבא? אין צדקה משתלמת אלא לפי חסד שבא. לא יודע מה זה. מה זה, מישהו יבין? לא. יש גמרות שאתה פותח אותן, ואם לא היה רשי, מה זה היית אומר יופי? זה ממש זוהר יפה. מה כתוב פה? אומר רשי, אין צדקה משתלמת לפי חסד שבא, גם שנתת הצדקה לעני, לא משנה לך בצדקה שמיים את הצדקה שלך לפי הסכום של הצדקה, אלא לפי חסד שבא. איך נתת את זה לעני, איך הארת לו פנים, איך לקחת אותו, איך... על זה מסתכלים. זאת אומרת שאפילו הצדקה הגדולה, שהיא צדקה שיש לה כוח גדול, מה שמחזיק את הצדקה למעשה, זה החסד. גם הצדקה בנויה על חסד. ותראו יותר מזה, מה הגמרא אומרת? מה יותר גדול? צדקה או חסד? מה יותר גדול? מה אתם אומרים? צדקה או חסד? לכאורה אנחנו יודעים צדקה, תציל ממוות, צדקה. צודק? אומרת הגמרא, חסד גדול מן הצדקה. למה? כי צדקה זה רק לעניים, וחסד בין לעניים ובין לעשירים. צדקה, מי שמקבל מתבייש, חסד, אם נתתי למישהו הלוואה, זה חסד, הוא לא מתבייש, כי הוא יודע שהוא מחזיר. צדקה זה רק לחיים, חסד גם עם המתים. ראיתם אחד בא למת? קח, קח, 5 שקל. אני לא יודע, שהוא גם עשר, 5 שקל. אתה יודע מה, עזוב, לא, קח 200. מה, קח 200, קח 800, תן לו 8 מיליון, מה זה עם זה? קח את זה לקבר? אבל הוא עושה חסד של אמת. מה זה חסד של אמת? ועשית עימדי חסד ואמת, כך אומר יעקב אבינו ליוסף הצדיק. בפרשת וישב, בפרשת ויחי. מה אומר לו? הוא אומר לו, ועשית עימדי חסד, ורש"י אומר, חסד שעושים המתים קרוי חסד של אמת. מי יודע למה? כי ככל חסד אני יכול לצפות לגמול. אני אעזור לו, מחר הוא יעזור לי. אתה מצפה שהמת יעזור לך? מה הוא יעזור לך? הוא ייקח אותך למטה? מה הוא יכול לעזור לך? זה חסד של אמת.
חסד שעושים עם עדים, החסד של אמת, למה? הלו, זה מה יש. קוברים, תעזור, לך, תטפל, את זה, מה? חסד של אמת. חסד זה דבר נעלה. חסד זה דבר אצילי, חסד זה דבר שמחבר אותך עם הבורא. אדם שעושה חסד, מהשמיים עושים איתו חסד. אדם שעושה חסד, מהשמיים עושים איתו חסד. מהשמיים זה השם צריכה ליד מיניך. עשית חסד? עשית לפי משורת הדין? לא היית צריך לעשות ועשית? אין בעיה. מחר מחרתיים, כשאתה תצטרך עזרה מהשמיים, ויבדקו אם מה לא מגיע לך, כדי רבנו שלם, רגע, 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 אבל גם הוא עשה עם החבר שלו כשלא הגיע. אוקיי. אז תן לו. אתם יודעים, מרן הרב עובדיה פעם אמר פירוש נפלא. זאת אומרת, כל ישראל. זה לא בדיוק בנושא, אבל זה בהקשר. מה שנאמר, מה שנקרא מאמר מוסגר. הוא אמר, צריך מה שאומרת, נגיד מהאדם מידה, מידה כנגד מידה. הוא אומר, כתוב, שרחוק מרשעים ישועה, כי חוקיך לא דרשו. נכון? זה הפסוק שם. רחוק מרשעים ישועה, כי חוקיך לא דרשו. אומר הרב, מה פשט בזה? מה זה רחוק מרשעים ישועה כי חוקיך לא דרשו? אומר הרב, מה זה ישועה? יש מלך עוזר או מושיע או מגן. ישועה, עוזר, עזרה, זה דרך הטבע. עזרה זה דרך הטבע. בן אדם יש לו חום, לוקח אקמול, דרך הטבע זה בסדר, עוזר. האדם יש לו דלקת גרון, דרך הטבע, נותנים לו אנטיביוטיקה, שתבח שמולד עוזר. זה טבע. אבל יש מלך עוזר ומושיע. מה זה ישועה? מה זה ישועה? ישועה זה מעל הטבע. מה זה מעל הטבע? אתם יודעים מה זה מעל הטבע? בא הרופא אומר, חבוב, אתם רואים את החולה הזה? יש לו 3 שעות לחיות. הרופא לא יודע כמה שעות יש לעצמו, הוא לא יכול להגיד על אחרים. אבל הוא אומר, נגיד, הרופא אמר, לפי מה שהוא רואה, לפי כל הממצאים, לפי כל הספירות דם והערכים שלו שיש מולו, זה מה הוא יודע להגיד. האדון הזה יש לו יומיים, לא יותר. אם הוא יחיה עוד שבוע, גג, אני אעשו לו מערוף. כאן צריך כבר ישועה מעל הטבע. הרופאים אמרו את דברם. מה הרופא אומר? הלו, עכשיו? זה לא אנחנו. דבר איתו. אז ישועה זה מעל הטבע, נכון? אוקיי. אומר הרב, עכשיו נפלא, רחוק מרשעים ישועה, למה? כי חוקיך לא דרשו. מה זה חוק? מישהו יודע מה זה חוק? מה ההבדל בין חוק לבין מצוות חוקיות למצוות שכליות? מצוות שכליות, יש לנו מצוות שמעיות, כך קוראים להם, שמעיות זה שכליות. יעני מובן, לא תגנוב, כולם מבינים, לא תגנוב, מה זה, לא מתאים. לא תרצח, כולם מבינים, לא תרצח. לא תנף, כולם מבינים, שמע, לא מתאים, זה דברים לא! זה דברים שבחברה מבינים אותם. לא ללבוש שעטנז? תגיד, מאיפה הבאת את זה? וזה משנה צמר עם פשטים או צמר עם גמלים. מעניין את הסבתא שלי, אדוני. זה יפה? שם את זה עליי, מה אתה מבין לי את המוח? שמע, שעטנז, מה שעטנז? עזוב אותי. עזוב, עזוב, לא משנה. אל תאכל חזיר. מה היגיון בחזיר? מה ההבדל בין פרה לבין חזיר? תגיד לי אתה. אל תאכל בלי שחיטה. מה ההבדל אם דפקתי לפרה, פרה פטיש בראש, או שחרחתי בשחיטה? מה ההבדל אם אני דופק לפרה פטיש בראש או מחשמל אותה? או יורה לה בראש, או לא יודע מה? לשחיטה היהודית, ושם גם, אפילו אם שחטת, והיה אפילו, העבירו את הסכין על הציפורן, והיה פגימה אחת, רבותיי, זה קטן! השחיטה הזאת נבנה. מה ההבדל בין הפרה הזאת לפרה הזאת? תגיד, מה אתה משגע אותי? זה חוק. חוקה חקקתי, גזרה, גזרתי לך רשות לאחריה. אתה צריך, השם אמר אני יוצא. זה כבר משהו שאני לא מבין. זאת אומרת, אני עושה, למה? כי השם אמר. אפילו שאני בשכל שלי לא מבין, אבל אני עושה את זה. אני לא לובד לא לבשת נז, ואני לא יאכל חזיר, ואני לא אעשה אפילו דברים שאין בהם היגיון, כמו למשל, מצוות פרה אדומה, אין בה היגיון ואין בשכל. יש מצוות שזה חוק, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי. אני אמרתי, אתה עושה. מה הרב עכשיו מובן היטב? רחוק מרשעים ישועה, למה?
כי חוקיך לא דרש, למה לא נותנים לו ישועה? זה מידה כנגד מידה. הוא, משהו שלא מובן בשכל, היה מוכן לעשות או לא? הרשע אומר, שמע, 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 תשגע אותי, אני עושה מה שאני מבין. אתם מכירים את אלה? אנחנו עושים מה שאנחנו מבינים. אנחנו שומרים על התורה, אתה יודע, בקצב שלנו, יש להם קצב סלו, הם בקצב, אנחנו מה מבינים, עושים, אנחנו לא, אתה יודע, לא דתיים, חרדים, אנחנו... הוא לא מוכן לעשות משהו שהוא לא מבין. תשמע, זה לא מקובל עליי. הוא היה גם מקובל זה. זה לא מקובל. מי אתה שתכנית מה מקובל ולא מקובל? זה קבלו פה, כתוב אותו תורה. מה אתה עושה? חותך את התורה לחתיכות, קוצים קוצים, כמו שחזל אומרים? מה זה השטויות הללו? אז מה? אז דברים שהוא לא מבין, הוא לא עושה. החוק מרשעים ישוע. ישוע זה מובן או לא מובן? מה הרופא אומר? בדרך הטבע צריך למות? צריך למות. אז זאת אומרת שבטבע צריך למות. ואם הוא לא ימות, זה מעל השכל. אבל יש לך, גם אני מתנהג איתך בשכל. אתה מוכן לקבל רק מה שאתה מבין, נכון? מה שאתה מבין, לא? גם אני אתנהג אותו דבר. שתצטרך ישועה מעל הטבע, גם אני אגיד לך. תשמע, זה לא הגיוני, הרופא אמר שאתה צריך למות. אז אתה צריך למות. אז לילה טוב. נומי, נומי, לך לישון. מה אתה רוצה להגיד לך? השם צילך על יד ימיניך. אתה עושה חסד? אתה נותן מעל מה שאתה צריך, מעל מה שאתה חייב, אופה, מהשמיים כבר אתה בקטגוריה אחרת. כשאתה תצטרך משהו, ואפילו השמיים יבדקו ויראו שלא מגיע לך, אתה תקבל מעל. נו לא, נו לא. הוא עושה חסד. חסד זה משהו שהוא לפני משורת הדין, אני לא חייב. אני לא חייב, אני יכול להגיד לו לא, ואני עושה. השמיים מסתכלים על זה בהרבה, וזה הבית שבנו לבית ישראל, זה יצחק ורבקה, זו אותה רבקה שהלכה ושאבה מים, והשקטה גמלים, ספינות מדבר. על את כל התירוצים שבעולם לא לעזור. אבל לא עניין אותה תירוצים, היא פשוט רצתה לעשות את זה, כי היא אהבה את זה. כי היא הבינה כמה זה חשוב וכמה זה מרומם אותה. אני לא עושה לך טובה. אחד הבעיות של אנשים שחושבים, אני עשיתי לא טובה. טעית. איך אמרנו שהגמרא אומרת? יותר ממה שעושה העשיר עם העני, עושה העני עם העשיר. שנאמר, אצל רות אבו אביה כתוב, היה האיש אשר, מי האיש אשר עשית עמו היום? מה? עשית עמו? היא הענייה, היא הולכת ללקט אצל בועז ומה אומרים לה? האיש אשר עשית עמו. היא עשתה עמו, הוא עשה עמך. ואתה מה, מכאן למדנו? העני עושה עם העשיר יותר. אני, באיפה כתוב זה, חזל? גומל נפשו איש חסד. מי שעושה חסד, למי הוא גומל? לנפשו הוא גומל. לא עזרת לו, עזרת לך. אתה יודע מה עזרת לך? אתה עזרת לך להגיע לשלמות. למה נשלחת לעולם הזה? לאסוף כסף? לא. ליהנות? לא. להגיע לשלמות שלך, להיות דומה לבורא. מי עזר לך? אני. הוא היה שעצר חסד. נתת לו, גמלת לעצמך להגיע לשלמות. גומל נפשו איש חסד. אתה לא עושה את עבוד לאף אחד. עשיתי לו ונתתי לו, נתת לאף אחד, נתת לעצמך. לכן כל אחד צריך לדעת שאנחנו לא עושים טובות לאף אחד. הטובה הגדולה ביותר שאתה עושה זה לעצמך. כל מצווה שעשית, לעצמך עשית. אל תחזיק טובה לעצמך כי לכך נוצרת. מה זה לכך נוצרת? אתה נוצרת כדי להגיע לשלמות שלך דרך אותם מעשים. מה את שבא? אתה יודע מה עשיתי? אחד דה לך עצמך, אחד אומר לך, אתה יודע מה? אללה איזה גבר אני, מה? מה עשית? אכלתי. לא, עשיתי חסד לגוף שלי. מה הבול? אתה נורמלי יותר, תגיד לי. אתה יודע מה עשיתי? מה עשית? ישנתי, עשיתי חסד עם הגוף. בוא'נה, אתה ענק, אתה יודע? באמת? אם אדם היה מבין שכמו שהוא עושה עם עצמו, לעצמו את האוכל ואת השינה ואת כל הצרכים שלא מבין שזה חלק מהמהות שלו ואין על מה לטפוח על השכם. גומל נפשו איש חסד, שעשית למישהו אחר, עשית לעצמך עשית. לכן כל אחד צריך להבין. אני לא עושה טובה לאף אחד. זה השלמות שלי. אתם יודעים? בזה נסיים. כשאדם, הגמרא אומרת, כשאדם נפטר מחברו, שכאלה חושבים נפטר זה מת. נפטר זה... כאילו, נפרדים, הוא הולך. אז מה צריך להגיד לו? לחי אומרים, לך לשלום. למת בר מינן אומרים, לך בשלום. למה?
מה אומר המהרש"א על זה? אומר המהרש"א, לך בשלום, בר מינן אומרים למת, למה? לחי אומרים לך לשלום. למה? מה אומרת? וצריך להגיד לך לשלום, למה? שהרי יתרו חותן משה אמר לו לך לשלום, והלך ונתעלה. דוד המלך אמר לאבשלום בנו, אב, שימו לב, המילה אבשלום, אב, בשלום, הלך לו לך בשלום, והלך ונתלה. זאת אומרת שהאמירה יש לה כוח, ודאי. אז צריך להיזהר גם איך, מה אומרים. מה אתה מוציא מהפה? אבותיי, לך לשלום, אומר המהרש"א, מה ההבדל? לך לשלום, לך בשלום, מה זה עושה? מה המהרש"א, תקשיבו טוב. לך לשלום, לך לשלום, אומרים לחי, למה? לך לשלמות שלך. אתה צריך להמשיך ללכת ולהשלים את עצמך, כי באת לעולם הזה להשלים את עצמך. במידות, בדרך ארץ, בתורה, כל עשייה שלך, כל חסד, כל מצווה, כל תפילה, כל לימוד תורה, זה עוד מדרגה בטיפוס שלך הרוחני להגיע לשלמות שלך. למת, אומר המהרש"א, בר מינן, אי אפשר כבר להגיד לך לשלום. מלך לשלמות שלו? לך בשלום, לך עם, באותה שלמות שהשגת כבר. זהו, נגמר, אתה גמרת כבר, אתה הולך. אז לך בשלום, באותה שלמות שהשגת. אומרת, לך לשלום זה ללכת לשלמות שלך. רבותיי, אדם נולד בעולם הזה כדי ללכת לשלום, ללכת לשלמות שלו, להשלים את עצמו כל יום במידות, בדרך ארץ, בתורה, ביראת שמיים, באהבת השם, באהבת הבריות, בהתגברות על מידות ועל נקמות כאלה ואחרות, בהתגברות על הפה שלו, על האוזניים שלו ועל העיניים שלו, ועל המחשבה שלו. ועל חסד, זה אתה הולך לשלמות שלך, בן אדם. אתה תבוא לשמיים ואתה תגיד, וואו, עשיתי את זה. עשיתי את זה, הצלחתי, אבל חס ושלום בר מינן, להפך. האדם הזה יקרא את בגדיו, יקרא את בשרו מעליו, הוא יבין שהוא הפסיד במערכה, הוא היה פה והוא לא היה פה. הוא היה פה אבל הוא לא היה פה. הוא היה באוצר המלך אבל הוא לא הרים כלום. הוא פשוט לא הגיע לשלמות שלו, הוא הלך, הוא ירד למטה, ולא רק שהוא לא תיקן, הוא גם קלקל, אתם מבינים מה שזה? זה נורא ואיום. אני רוצה לסיים במשל. כל כך יפה. אז סיפרתי לכם אותו הרבה זמן, והוא כל כך יפה ואמיתי, משל של החפץ חיים. תקשיבו טוב. הוא אומר על הפסוק בתהילים. כתוב שמה, הולך תמים ופועל צדק, אשר לא נשא לשווא נפשי, ולא נשבע... מה? מה זה לא נשא לשווא נפשי? מה הפירוש המילולי, לא נשא לשווא נפשי? מה הפירוש כאן? תשמעו מה אומר החפץ חיים. אומר החפץ חיים, לא נשא לשווא נפשי ולא נשבע למרמה. אז במדרש כתוב לא נשא לשווא נפשי, שלא בא לעולם הזה סתם, ולא נשבע למרמה, שכשהוא נולד, השביעו אותו. כל אחד מאיתנו לפני שנולד, השביעו אותך. אותך, אותך, אותי, אמרו לך, אני משביעים אותך שתהיה צדיק ולא תהיה רשע, וכל אחד נשבע. אני נשבע. נשבע לך שאני אהיה צדיק. אתה רואה, ירד למטה, נהיה צדיקת. אתה רואה, הבן אדם הזה נהיה חרבת כולו. כלום. בוא נה, אתה נשבעת. כי לך תיחר כל מיך תשבע כל לשון. מה? אומר החפץ חיים, משל, למה הדבר דומה? תקשיבו טוב רבותיי, למשל, מתוק מדבש. אומר החפץ חיים, חבר, אחד בא לחבר שלו, ראובן, חבר טוב, ידידי בלב עיניו של ראובן, צריך לעזור לי, ראובן! מה קרה? מה קרה, שמעון? ראובן, אני חייב, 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 הלוואה של 200 אלף דולר. וואו, מה אתה אומר, אתה רציני? אני אגיד לך את האמת, אני, יש לי, אבל אני בדיוק עכשיו מחתן את הבת שלי. אתה יודע מה, אבל אתה כל כך צריך, אל תדאג, אני אסתדר, בוא, קח את 200 אלף דולר. כותבים שטר, כמו שכתוב בתורה, בהלכה. אתם יודעים, בהלכה כתוב שמי שמלווה לחבר שלו כסף ולא כותב שטר, הוא בנידוי בשמיים. למה? אתה גורם לחבר שלך אולי להיות גנב. אסור. אל תגיד לו נעים. נעים מת מזמן. חייב לכתוב את זה. כותב, מחתים. זהו. יש לך את השטר אצלך. אחרי שהוא החזיר לך את הכסף, אתה חייב לתת לו את השטר ולקרוע אותו. מי שמשאיר שטר פרוע בתוך ביתו, זאת אומרת, הוא שילם לך בשביל השטר אצלך, אתה עובר על איסור דאורייתא, לא תשים דמים בביתך. זה דברים שצריך לדעת אותם. יופי. עכשיו, זה... נתן לו את ה-200 אלף דולר, צריך חיתן את הבת שלו. הלך, הפך את העולם, השיג כסף, חיתן את הבת, אבל אמר, תשמע, אני מבסוט, עזרתי לחבר אותי. אחרי שנה, רבותיי, בתאריך בדיוק, לא דקה לפני ולא דקה אחרי, מגיע שמעון עם הכסף, ראובן! וואלה, תודה, אין עליך, אתה חבר אמיתי. אתה עזרת לי? הנה, בבקשה. הנה ה-200 אלף דולר שהבאת לי. ראובן. קבל את הכסף. תסתכל על שמעון, קבל הכסף, תסתכל על שמעון. חתיכת רשע! אתה חבר אתה! תתבייש לך! איך אתה מעז להתנהג בצורה כזאת? בושה וכלימה! אתה חבר? אתה לא מתבייש? למה עשית לי דבר כזה? לא שאלה, מה אני עשיתי?
אני אקח את הכסף, אתה צועק עליי? אתה לא מתבייש, אתה שואל אותי מה עשית? מה, אתה לא מבין גם מה עשית? אני הלכתי והפכתי את העולם כדי לך את המתן לפתוח שלו, שהיה לי, והלכתי להלוות מאחרים כדי ש... ואתה מחזיר לי את הכסף? ככה? מה ככה? הנה הכסף, בונו שאומר, לא לא טיפש. אני רואה את הכסף בדיוק כמו שנתתי לך, עם אותם גומיות, אותם שטרות, אני מכיר אותם. לא השתמשת בו בכלל. שמת אותו בארון, והחזרת לי אותו. למה עשית לי את זה? אם אתה לא היית צריך את הכסף, למה לקחת לי? למה שיגעת אותי, הפכתי את העולם, לקחתי מזה 20, מזה 20, מהו 30, בשביל מה? מה הנה היית? אתה עוד ברגעים הכי קשים, זה מה שאתה עושה? אני לא רוצה לראות אותך. הבנת מה הוא עשה? לקח ממנו כסף, הוא באמת החזיר בזמן, הוא החזיר את כל הסכום, והוא לא משתמש בכסף. שמו, הוא אומר חפץ חיים, עכשיו תקשיבו טוב, זה ליפול מהרגליים. אומר חפץ חיים, מה זה אשר לא נשא לשווא נפשי? אומר חפץ חיים, לא נשא לשווא נפשי. אדם היה בשמיים, כל אחד מאיתנו, הנשמה שלו הייתה בשמיים, ועכשיו יורידו אותך לארץ. בשביל מה שמוריד אותך לפה? לעשות תורה ומצוות, נכון? אומר, תראו מזה מפחיד, אומר חפץ חיים. לו יצויר! אין דבר כזה. זה או שאתה עושה עבירות, שאתה עושה מצוות. לו יצויר! איזה מפחיד! שהאדם היה יורד למטה, לא עושה לא עבירות ולא מצוות. אין דבר כזה, כן? אבל אומר, תיאורטית. והיה חוזר למעלה בלי כלום, השם היה צועק עליו. בשביל מה הורדתי אותך לשם? בשביל מה לקחתי את הנשמה הזאת ורדתי למטה? באת בלי כלום? חזרת לי את זה עם אותו גומיות, תגיד, הנורמלי? אומר חפץ חיים, לא רק זה. הוא יורד למטה, לא רק שהוא לא מתקן, חוזר כולו משקדף. דפק את הטמבונים, דפק את הדלתות, כל האוטו מרוסק, בקושי מנוע מניע. שלום. אין שלום לרשעים, אמר השם, תגיד לי, אתה משוגע? מה עשית? אתה נורמלי? משל מפחיד, אה? צריך כל אחד לרצות להגיע לשלמות שלו. הלו, לך לשלום. תלך לשלמות שלך, ותדע לך להשלים את עצמך, זה חייב חסד. בוטי, בלי חסד אין מציאות של השלמה. דעו לכם, אין תורה בלי חסד. תורת חסד על לשונה. זה דברים שבאים ביחד, זה כרוך אחד בשני. תורה בלי חסד זה לא תורה. תדעו לכם, הכל, לפעמים אתה לומד גמרא, מישהו בא אומר לך, בוא תלמד איתי. עכשיו אני אלמד איתו, מה? הוא יעקב אותי, אני רוצה להתקדם. הלו, הגמרא אומרת על הפסוק, עשיר ורש נפגשו, עושה שניהם השם. אני אומר, מה זה עשיר ורש נפגשו? עושה שניהם השם. אומרת, אמרה, עשיר בתורה ועני בתורה, נפגשו. הוא אומר לו, בוא תלמד איתי, והעשיר עושה חשבון, זה עשיר בתורה, תלמיד חכם, והוא, סכן, בקושי יודע ללמוד. עושה חשבונים, אני אלמד איתו, אני אפסיד. אומרת, אמרה, עושה שניהם השם. אם אתה תלמד איתו, השם ייתן לך סייעתא דשמיא, שמה שהיית צריך להבין אחר כך, גמרא בעשר שעות, תבין את זה בשתי דקות. אתה חושב שהפסדת? אתה תרוויח. לא מפסידים חסד, אף פעם לא. לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת שחסד זה משלים אותנו, וזה עושה אותנו בני אדם מושלמים. ראויים ללכת לכיוון השלמות שלנו. וכל אחד צריך לרצות להיות כמו האבות הקדושים, שהם המסלול שלנו. צילך בעקבי הצאן וריד גדותיך על משקלות הרועים, אלא הרועים האמיתיים, ברור עולם מאיתנו. שנזכה באמת רבותיי להתחזק במידות הטובות הללו, בשלמות שלנו. להבין שלא באנו פה לאכול ולשתות ולישון ולהעביר ימים, והזמן רץ ופתאום אתה מגלה את עצמך זקן, כולך משק דף, ויאללה, מעמיסים אותך ונתראות. חבל, תעשה עם העולם שלך משהו. יש לך, כל אחד מאיתנו יש את האופציה, כל אחד השם נתן לו במשהו שיכול לעשות, לתת מעצמו, ולכן זה דבר גדול ועצום.